אני לא מאמין! קפטן, על האיש שלי, 10 שנים אני תקוע פה, חולם על קפה טורקי אליט, ובום! הקפטן של הקפה הטורקי! חבל שלא חלמתי על קלאודיה שיפר. אז מה, קפטן? איך הולך? הכל גזוז? טפלים בך? Hot water small glass for the Israeli captain. 10 שנים בלי קפה. הקפטן חייב לקבל את הקפה שלו. חפשו קפה טורקי אליט בגוגל, גלו איפה הקפטן, ותוכלו לזכות בחופשה של פעם בחיים. קפה טורקי אליט, חזק, בדיוק, כמו שאני אוהב.